בכל יום מקרא, כשאת מולי, שותקת כך, אהובתי אמילי, וארוס את כל העיר, אם זה אותך יחזיר. לא אמרת לי שהכוחות מסוגלים לזה. אדון, זה לא מוסרי. אם כאוס ימשוך את המופלאים, אז כאוס הוא התשובה שלי. אסור להשתמש בכוחות בצורה כזאת. אני מאמין שזאת רק ההחלטה שלי, חרק. תקשיב טוב מה אעשה. יש פה זוג של אוצרות, ותמורתם היא תשוב לחיות. אבל זה בלתי אפשרי. אז אצוד וגם אחטוף, אז אשבור וגם אשרוף את כל מה שצריך עד שאעיר אותה. כל הפושעים, כל החלאות, כולם מגויסים. אלה הדרישות: האבודים ללא כל אופי, המנודים חסרי היופי. אדון, אתה עוד יכול להתחרט. שקט, כאוס כאן שולט. שירו! עכשיו כאוס גדול שולט. הכוח המוחלט הוא ממש לא זה. הכוח המוחלט הוא... מספיק! אני יודע מה צריך לעשות. כל הכאב, כל השנאה, זה הניצוץ. לי שרפה גדולה, הנשמות האבודות, האש בכן ישלוט. לכולכם אתן סיבה לחיות, ואז אשליך לכל הרוחות. זה לא כל כך עובד לי. למי אכפת? אתה עדיין עובד בשבילי? שירו! עכשיו כאוס גדול שולט.